מטרות הכרחיות ולא פשוטות להשגה. היא מתקיימת בשטח מורכב. לכן המלחמה תימשך עוד חודשים רבים, ואנחנו נפעל בשיטות שונות, כך שההישג יישמר לאורך זמן. יצאתי עכשיו מרצועת עזה, פגשתי את הלוחמים בצפון הרצועה. התרשמתי מקרוב מהאופן בו הכוחות נלחמים, פועלים ומשיגים את היעדים שהגדרנו להם. צה"ל קרוב להשלמת פירוק גדודי חמאס בצפון הרצועה. نفذت القوات البحرية في القوات المسلحة اليمنية بعون الله تعالى عملية استهداف لسفينة تجارية MSC يونايتد، وذلك بصواريخ بحرية مناسبة. وقد جاءت عملية استهداف السفينة بعد رفض طاقمها وللمرة الثالثة نداءات القوات البحرية، وكذلك الرسائل التحذيرية النارية المتكررة. كما نفذ سلاح الجو المسير بالقوات المسلحة اليمنية عملية عسكرية بعدد من الطائرات المسيرة على أهداف عسكرية في منطقة أم الرشراش ومناطق أخرى في فلسطين المحتلة. מטוס קרב של חיל האוויר יירט היום בהצלחה מטרה אווירית עוינת במרחב הים האדום שהייתה בדרכה לשטח ישראל. המטרה לא חצתה לשטח ישראל. הירי על ידי החות'ים לעבר שטח מדינת ישראל הוא פעולת טרור. זוהי פעולה שמבוצעת בהכוונה של איראן ובאמצעות מודיעין ואמצעי לחימה איראנים.
פעולות עוינות אלה אינן מכוונות רק כלפי מדינת ישראל. התקיפה של הספינות בים, שאין להם שום קישור ישראלי, היא פעולת טרור איראנית מבוצעת על ידי החות'ים. זו בעיה עולמית.